אהלן חבר'ה, אני דין, מלווה סן אנטון. כמו שאתם רואים, יש פה שמש נפלאה אחרי הסערה החורפית שפקדה את אירופה בסופש האחרון. בכל האתרים באירופה ירדו שלג בסופש האחרון, בוואל תורנס ירדו 40 סנטימטרים של שלג, בטין ובליביניו ירדו 35 סנטימטרים של שלג, כאן בסן אנטון ובמאייר רופן ירדו 30 סנטימטר של שלג. השבוע הולך להיות שבוע כיפי נורא, השמש פה זורחת לכל העבר ויש ראות נפלאה. תבואו לסן אנטון, האתר הכי שווה באירופה, ותמשיכו לחלום בלבן.